אוקיי. אז היום אני רוצה להדגים איך אני עושה פורצלן צבעוני, ואחר כך מסדרת אותו בשכבות, ואז יוצרת ממנו כלים. אז קודם כל יש לי פה את הפיגמנטים, זה סטיינים של קרמיקה, שמיועדים לשריפה גבוהה. אני מכינה מהפורצלן כדור, עושה בו גומה, שמה את הסטיינים, ואז מתחילה, בעצם מוסיפה טיפה מים, ואז מתחילה ללוש את זה. עכשיו, הלישה, כמה שאני לשה את זה יותר לתוך החמר, ככה זה יוצא יותר אחיד. אז זה תלוי בי אם אני רוצה לעשות את זה ברמה של כמו שיש כזה, או באמת לעשות את זה אחיד. אז פה למשל כבר לשתי אחד, הוא חצי אחיד, זה עם הירוק, ופה אני לשה עכשיו את הכחול הזה ביחד, בעצם חלק ממנו דווקתי בכלל, אני אוספת את זה ואני מתחילה ללוש. אני עושה את זה על סתם מכסים של פלסטיק, משטחים כאלה. זו עבודה ככה די מלכלכת, למי שאוהב את זה. הפורצלן הוא מאוד מאוד רך, אני משתמשת בפורצלן של אודרי, שאני קונה בקרמיקון, אני אוהבת את הסוג הזה. את הסטיינים אפשר להשיג בחנויות, בכל חנות קרמיקה, שמוכרת סטיינים צובענים לקרמיקה. זהו, עכשיו לשים את זה, זה בוץ, זה מתחיל להתאפס. הכמות כמובן של הפיגמנט תקבע את הגוון של הצבע. אני לא מודדת, אני כל פעם מוסיפה ככה לפי מה שאני מרגישה, ובגלל זה אני... זה פשוט צורה שאני אוהבת לעבוד, אני לא אוהבת לחזור על דברים, אני אוהבת ככה כל פעם לתת למה שקורה לצאת, לערבב את הצבעים ולראות איך זה מתאבז. פה כאמור יש לי סטיין תכלת, בעצם זה האבקות שמכינים מהם את האנגובים, ואני לשה את זה לתוך החמר, זה מתחיל להיות ככה בכיוון שאני רוצה. אני מוסיפה את המים כדי שבעצם כשמוסיפים רק אבקה וזה אפשרי, היא פשוט קצת יותר, לא יודעת, אני פחות אוהבת לעבוד באבקות כמובן, כי זה גם לא רצוי, אבל גם המים טיפה עוזרים לי ללוש את הצבע לתוך החמר יותר טוב, ואז אני סיימתי פחות או יותר כמה שרציתי להכניס אותו. זהו, אני עושה ממנו איזשהו כדור. אני חייבת לשטוף ידיים כמובן בין לישה ללישה, זה מה שאני אעשה כרגע. טוב, אז יש לי 4 כדורי משטחי פורצלן, תכלת ורוד, ירוק ואחד טבעי, לבן, ואני מתחילה עכשיו לרדד אותם, אחד-אחד. אז אני... מרדדת אותם בעצם לרמה שכל משטח הוא בעובי מסוים שאני רוצה להתחיל ממנו. ותכף תבינו למה העובי הוא משמעותי, בגלל שבעצם זה מה שקובע את עובי הפסים שאני אחר כך צור מהמשטחים האלה. אני משתדלת כמה שיותר לרדד אותם בצורה אחידה. בגלל שהם כבר בעצם ישבו, אז גם לא מלכלך לי את המערוך, שזה נחמד לעבוד איתם עכשיו בצורה הזאת, לא צריך כל שנייה נקות. אבל אם זה כן מלכלך, אפשר להעביר ניגוב על המערוך לפני שעובדים איתו על המשטח הבא. זה לא כל כך משנה לשיטה הזאת, בגלל שבסופו של דבר המשטחים, כמו שתכף אני אדגים, נמצאים אחד על השני. אוקיי. שימו לב, כרגיל, מי שכבר מכיר את העבודה בקרמיקה, כשמרדדים משטח, תמיד הופכים אותו כמה פעמים. הפורצלן הוא חמר מפונק, אז בכלל כדאי לעבוד איתו בצורה טובה, שלא אחר כך יהיה כל מיני סדקים לא רצויים. עכשיו, עם הלבן אני עוד מחכה, בגלל שהלבן הוא לא שייך כרגע מבחינתי ל... אתם יודעים מה? אני אקח איזה חתיכה אחת ממנו, אני ארדד גם ממנו משטח, כי בעצם אני רוצה לשמור אותו גם אחר כך לעוד משהו. אז את זה כן הגבתי, הוא פורצלן לבן, אני בכל זאת רוצה לשמור על הלובן שלו.
קצת דביק, כי המערוך טיפה לח, אז אני עושה את זה יותר בזהירות. תמיד עם חמר צריך לבדוק את השלב הזה שהוא נמצא באורך מדי, קשה מדי, זה תמיד עניין עם חמר. במקרה הזה, הוא באמת רך מדי, אז אני מרדדת אותו בעדינות יותר. חמר שמורבבים לתוכו סטיינים, פורצלן, חמר, הוא גם משנה קצת את המרקם, את היובש שלו, זאת אומרת, יש לו יותר אבקה בתוכו, אז הוא קצת יותר, פחות, איך להגיד, מושי. טוב, עכשיו בעצם מה שאני עושה, זה אני שמה שכבה על שכבה, כמובן בסדר שאני רוצה. אוקיי, יש לי רעיון. אז אני שמה את זה, עכשיו שמה את זה. אני רוצה עוד אחד לבן באמצע. אוקיי. אז כמו שאתם רואים, הצורה שאני עובדת היא צורה שאני בעצם תוך כדי, גם בעשייה של השכבות, והכל מושקע מחשבה שהיא מחשבה שלא קשורה למה נכון, אלא יותר לרעיונות כזה, מה בא לי לנסות ליישם, איך אני רוצה להדגים את היישום הזה, איך אני רוצה ליישם את היישום, מה אני רוצה לעשות איתו. אז למשל פה החלטתי שדווקא מתאים לי שיהיה לי בין כל צבע מין באפר לבן כזה. זה הכיוון שאני רוצה לקחת. אז אני שמה את השכבות אחת על השנייה. כל שכבה היא קצת באובי אחר, וזה יקבע את את ההתנהגות של זה אחר כך. אז זהו, אז יש לי פרוסות כאלה, מאוד נחמדות. אני קצת מרדדת אותם ביחד, כדי שיצמדו, שיהיה יצמדות טובה. אוקיי. יש לי פה קצת בועות, זאת אומרת שהלישה פה צריך לטפל בה, אבל זה אני אטפל אחר כך. אוקיי. עכשיו אני בעצם מתחילה לטפל בשכבות עצמן. אז הטכניקה היא כזאת, אני מתחילה לפרוס פרוסות. פרוסות שכל פרוסה, עכשיו אני בדרך כלל, אני יכולה לחתוך אותם עם סכין, ואני יכולה גם לחתוך אותם עם כלי שבעצם פורס את זה בצורה יותר עדינה, אבל עם סכין זה גם טוב, רק צריך לנקות בין חיתוך לחיתוך. אני עושה אותם באובי יחיד, נגיד משהו כזה, של סנטימטר בערך, אני עושה לפי העין, אפשר למדוד. כל העניין הזה של מדידות ודברים, זה עניין של אופי, אוקיי, יש אנשים שאוהבים עבודה נורא מדויקת, אני אוהבת להשאיר ממד של חופש בתוך העבודה הזאת, ואני גם ממש לא אוהבת למדוד. אוקיי, אז עכשיו יש לי פרוסות שהן, זה דווקא נחמד. אני יכולה להחליט איך אני מסדרת אותם, למשל עכשיו שמתי את הירוק אחד על השני, אני יכולתי גם לסובב את זה, זאת אומרת ש אני ממש יכולה להחליט גם תוך כדי הבנייה הזאת, הנה, עכשיו אני מסובבת את זה אל הוורוד, כדי שבעצם יצא לי הפסים כמו שאני רוצה, אז אני משחקת עם זה, עם הסידור. אוקיי? מצמידה אותם, ממשיכה, רגע, את זה לא חתכתי טוב. אוקיי, ממשיכה. מצמידה. ירוק אל ירוק. ורוד אל ורוד, ורוד אל ורוד. אוקיי, נעשה לי עכשיו מין איזשהו סוג של, של גוש כזה. ועכשיו גם צריך קצת להצמיד אותו ולהדק אותו כמה שאפשר בצורה הזאת. אני לא משתמשת בחומרי הדבקה בין משטח למשטח, כי החמר הוא מספיק רך והוא מצליח להתמיד בהדבקה, אבל אם זה לא ככה, אז כן כדאי לשים בין משטח למשטח קצת מג'יק ווטר או מים או משהו שהוא נכון לזה. אוקיי, עכשיו בשלב הזה אני כבר קצת מתחילה לרדד. עדיין רואים את החיבורים, אז אני עושה לזה עוד הצמדה. עוד הצמדה. זה השלב שמתחילים להתרגש מאיך שזה נראה, כי זה באמת נורא מרגש הדבר הזה. עכשיו, הרידוד שאני עושה הוא לאורך, כי אני לא רוצה להגיע למצב שאני בעצם
פותחת את הפסים, ככה אני משתדלת כן ללכת לכיוון הפסים כדי שישאר לי רידוד שהוא משאיר את הפסים בצורה הזאת, אבל כמובן שאם אני רוצה אני יכולה גם למתוח את זה לצדדים. כל דבר עושה אפקט אחר. וואו, זה מהמם. אוקיי, אז זהו, בעצם יש לי משטח. עכשיו, כשיש משטח, אפשר להתחיל לחשוב מה רוצים לעשות ממנו, וזה החלק המאוד מאוד... זה החלק בעצם עכשיו שאני יוצרת ורגע חושבת. טוב, אז אתמול כבר עשיתי בטכניקה הזאת כמה קריות בפינצ'ינג, שזה בעצם יישמתי את המשטחים האלה, הפסים, ממש לתוך הפינצ'ינג, וזה משהו שאני רוצה להדגים, איך מיישמים בעצם את השימוש במשטחים האלה לתוך עבודות. עכשיו אני רוצה לנסות משהו אחר, אולי אני גם אעשה פינצ'ינג תכף. אלה עבודות שהן מתייבשות, הן מחכות לשריפה ראשונה. אז יש לי את המשטח הזה, שני המשטחים שאני עובדת איתם, אחד הוא לבן נקי. אני עובדת עם ניילון נצמד, אני מאוד אוהבת לעבוד עם ניילון נצמד לגבי הרבה יישומים, זה מאוד נוח. וגם שומר לי על החמר, וגם תכף אני אדגים איך זה בעבודה. אוקיי, אז בעצם עכשיו אני רוצה לקחת ולהכין לי איזשהו משטח שאני אוכל לעשות איתו משהו. אני כרגע אשים את הקצוות בצד, אני לא רוצה להשתמש בהם, ואני רוצה להשתמש באיזושהי חתיכה. כן, יש לי איזשהו רעיון, בוא נראה איך זה עובד. זה באמת פעם ראשונה שאני אנסה את זה, אבל אני רוצה לבדוק ביחד איתכם. אז אני לוקחת מפה ואני רוצה גם מהחמר הלבן לקחת לי איזשהו חתיכה. אוקיי. כן. טוב. אז אני מסדרת לי, כמובן שאת זה בינתיים אני אעטוף, כדי שהוא לא יתייבש. תמיד צריך לשמור על החמר תוך כדי, כדי שיהיה במצב הנכון לעבודה. אז אני עוטפת אותו תוך כדי. זהו, את אלה אני מניחה בצד. אז יש לי פה שתי חתיכות. אני כן בשלב הזה כבר ארצה להתחיל להדביק אותם ביניהם עם Magic Water. בשביל שאני אוכל בשלב הזה אני מאוד חוששת שהחמר כבר ייפרד אחד מהשני. עכשיו בדרך כלל סורטים כשמדביקים, אבל הפעם אני לא צריכה את זה, הוא לא במצב שהוא כל כך יבש. אני אשים את זה ביחד ככה, עצמיד אותם אחד אל השני, רק בשביל בעצם התכף השלב הבא שאני רוצה לעשות. אני דואגת שזה יהיה בעצם ממש ממש טוב, קצת מרדדת את זה בשביל לתת לזה, אבל לא הרבה, כי יש לי איזשהו רעיון ואני רוצה לנסות אותו. אז אני קודם כל דואגת שההצמדה שלי תהיה מאוד מאוד טובה, והקוסמטיקה אחר כך, אבל קודם כל שזה באמת יהיה הצמדה טובה. אני תמיד אומרת את זה גם לתלמידים, שכשממהרים להחליק, אז לא באמת רואים אם יש הדבקה טובה או לא. אז עדיף לחכות רגע, להתאפק, לא להחליק, ואז לראות שבאמת יש פה הצמדה טובה, ורק אז אפשר לטפל בנראות. אבל קודם כל, לפעמים שעושים את זה, אז פשוט ממש נראה שזה בסדר, אבל זה לא. אוקיי, עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה בעצם, יש לי איזשהו רעיון מסוים, אני רוצה לסגור את זה סביב גליל. עכשיו זה אחד ארוך עבה מדי, אז אני אקח אחד יותר דק, גם אני עוטפת אותו בניילון, הניילון ימנע הצמדה ויעזור לי. אוקיי, ומה שאני עושה, אני שמה לי מג'יק,
בשוליים, שהם אלה שהולכים להתחבר. גם לפעמים סורטים קודם, סריטות מחדירות את המג'יק יותר טוב לתוך, לתוך החמר, אבל פה מדובר על עבודה מאוד מאוד רכה, ואני לא מרגישה שיש צורך. אוקיי, אז אני מביאה את זה אחד אל השני, אוקיי, ממש אחד אל השני, כדי שהם יסגרו במקום ששמתי את המג'יק, אחד אל השני, אני מצמידה ואני עושה את החוליה הזאת החלולה מסביב ל... למקל, ושוב, מצמידה ודואגת שההצמדה תהיה ממש ממש טובה, לפני שאני נוגעת או אפילו מיזה לגעת באיך שזה נראה. רק דואגת שזה יהיה מחובר. אחרי שזה מחובר, אני קצת מתחילה לגלגל עם, עם המקל הזה. רגע, נתקע לי פה איזה חתיכה של משהו. יפי. אז אני מתחילה לרדד, לגלגל, בעצם לרדד, לרדד אבל מבפנים, זה פותח את החמר. זה ממש נחמד. ממש פותח את החמר. זה איזשהו קטע בעבודת יד שאני מאוד אוהבת לעשות אותו, בעצם לעבוד בתוך, בתוך צילינדר. כן. אוקיי. אני לוקחת אחד יותר רווה עכשיו, את זה שהיה לי מקודם. הוא גם כבר עם ניילון נצמד. ואני מגלגלת אותו מבפנים. קצת דק נהיה פה, אני צריכה להפריד אותו בעדינות. אוקיי. אוקיי. זהו, זה הצילינדר שלי. עכשיו, אני רציתי לעשות בעצם מין קדים כאלה דקים עומדים ממש לפרחים יבשים כזה. אני מאוד מאוד אוהבת כאלה. אז בשלב הזה, זה בשבילי מספיק דק באובי שלו מבפנים. אני לא רוצה שהוא יהיה דק מדי, כדי שלא יהיה כזה שביר. אבל אני כן רוצה שהוא ייראה דק. אז אני עובדת על השוליים שלו, בשביל שיראה יותר דק ממה שהוא באמת. אוקיי? זהו, עכשיו, מה שיפה פה, מה שיפה בצבעוניות, אני רגע אשים את זה. מה שיפה פה בצבעוניות, זה שזה... ממש נראה כמו הבקבוקים האלה של חול שמילינו פעם באילת, והתוספת הלבנה הזאת היא נתנה לי משהו נקי בהמשך. אני אוהבת שיש לפעמים משחק בין השקט בין הריק למלא. עכשיו, צריך לעשות לו תחתית, בגלל שהוא כל כך רך ועדין, אז או שמחכים ועושים תחתית שהוא מגיע ללדרר, או שאני יכולה במקרה הזה בגלל שהוא באמת כל כך... קטן, אני יכולה קצת לשים מג'יק, לקפל אותו לתוך עצמו, אוקיי? אני ממש מקפלת אותו לתוך עצמו, אוקיי? כן. וואי, זה יפה האמת, אני אעשה לו רגליים כאלה. הנה, זה דברים שכאילו מולידים רעיונות, אי אפשר לדעת איך הדברים האלה ייצאו. דווקא בא לי לקפל אותו ולתת לו את הצורה הזאת, שאחר כך הוא יעמוד על רגליים כאלה קטנות. יהיה ממש יפה. אני עושה לו שלוש. שלוש זה צורה יותר יציבה מארבע, מבחינת יציבות של רגליים. זהו, נראה לי אחר כך הוא יעמוד משהו כזה. כמובן שעכשיו הוא צריך קצת זמן לעמוד עם עצמו, ואפילו אני לא אדקק אותו את הכי שאני יכולה להגיע. אז עשיתי משהו שנראה שעבדתי עם הערוכים, אבל הוא בסופו של דבר מגיע לפינצ'ינג, כי אני לוחצת אותו, ואני מביאה לו את התוויות האלה של הלחיצה, שהן בעצם הסימן היכר של הפינצ'ינג, שזה טכניקה שאני מאוד אוהבת לעשות, ולפני כמה ימים עלתה שאלה בקבוצה של הקרמיקה הנפלאה של מיכל, שבעצם מישהי שאלה איך עושים פינצ'ינג עם פורצלן, כי פורצלן הוא מאוד עדין ואפשר להגיד מעצבן לעשות איתו דברים. הוא מתייבש מהר ואז הוא רך מדי וכאילו ממש קשה לעבוד איתו. אז הנה, זה למשל דרך מעולה להגיע. עכשיו, זה יש פה חור עוד למטה, אני אסתום את החור הזה אחר כך שהוא קצת יותר יעמוד, ובשלב הזה אני לא אעמיד אותו, אלא אשים בו איזשהו משהו כדי שישכב, קצת יתייבש ואז אני אחזור אליו. בינתיים אני אדגים משהו אחר. טוב, חזרנו למשטח... המשטחים המוכנים, אז לקחתי לי עוד חתיכה. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות
זה לעשות פינצ'ינג לתוך איזושהי קארית. אז דבר ראשון, אני רואה שיש לי פה קצת חיבורים שהם לא כך טובים. אני מוסיפה טיפה מהמג'יק. מג'יק ייכנס לתוך החריצים. ואני טיפה אצמיד, כדי שההצמדה הזאת תישאר אחר כך. אוקיי. ותוך כדי זה, הייתי רוצה לנסות לעשות איזשהו כלי. אז אני אשחק עם זה. זה ממש משחק, הדבר הזה. זה באמת נטו משחק. של ניסוי וטעייה, למצוא את הצורות, את מה שאוהבים לעשות. אני תמיד ממליצה בחום להרשות את החופש הזה של החיפוש בתוך היצירה. אוקיי, אז אני עשיתי משהו כזה. אוקיי. עם בננה כזאת. ועכשיו אני לוקחת את הלבן הזה שהכנתי כאן. הוא קצת שטוח לי מדי, אני אגלגל אותו. אוקיי. אשים לו מג'יק. אשים מג'יק גם פה באמצע, במקום שאני רוצה לחבר. אצמיד אותם. כן. ועשה מין צורה כזאתי. אוקיי, כזה אצמיד את זה טוב. כשאני מצמידה אני דואגת משני הצדדים לוודא את ההצמדה. ממש מכל הכיוונים. אני דוחפת אותם אחד אל השני. אוקיי. אחרי שזה נצמד לי טוב, אז בעצם עכשיו יש לי מין סוג של פלטה כזאת, דיסקית, שהיא מורכבת מהצבעים שאני רוצה. אוקיי, אז עכשיו אני יכולה להתחיל לעשות מזה את הפינצ'ינג לתוך הקערה. יש לי בסטודיו הרבה קעריות כאלה קטנות. פינצ'ינג זה משהו שלא חייבים לעשות לתוך תבנית. אני מאוד אוהבת משתי סיבות. קודם כל, עם פורצלן כאמור קשה לעבוד. העבודה איתו היא מאוד בעייתית, זאת אומרת, אפשר להתחיל לעשות פינצ'ינג, הוא מאוד נסדק מהר ומתייבש מהר. הכלי שומר לי עליו, אני יכולה ממש לעבוד, לא לחכות, לדקק אותו תוך כדי... כמו שאני אדגים, וזה גם נותן לי צורה, אני מאוד אוהבת שיש את המיקס הזה בין משהו שנראה לכאורה תבניתי, ובכל זאת רואים בו את היד. זה הסיבה שאני כל כך אוהבת לעשות את הטכניקה הזאת. אז אני אקח קערה כזאת, שמצאתי אותה באיזו חנות וינטג' מאוד נחמדה. ומה שאני צריכה זה בעצם ניילון נצמד. עכשיו, הניילון נצמד, אני משתמשת בניילונים שכבר יש לי. לא חייבים כל פעם לקחת אחד חדש. אני מוצאת אחד שהוא בגודל טוב לי, ואני עובדת איתו, כי הם שומרים, הם תכף תראו. עכשיו, בשביל שהניילון קצת יצמד יותר טוב לכלי, אני טיפה מרטיבה את הכלי בסמרטוט לך. אוקיי? שמה את הניילון שלי בפנים, הוא קצת נדבק לזה בגלל המים. אוקיי, עכשיו לאלה ששואלים האם זה עושה סימנים, כן, זה עושה, זה סימנים שאני מאוד אוהבת, סימנים מאוד מאוד עדינים מחוץ לכלי. אפשר להחליק אותם, אבל אני ממש אוהבת את זה. אוקיי, עכשיו אפשר להתחיל מאובי וממש להתחיל מפינצ'ינג מסורתי, אבל אני כן מעדיפה בגלל הגודל של הקערה שבחרתי, קערית, לעשות לזה איזשהו רידוד, בשביל להביא את זה מההתחלה לאיזושהי דקות יותר משמעותית. אני תמיד אעשה בפינצ'ינגים האלה שהתחתית תהיה קצת יותר רבה מאשר יש לי פה איזה משהו מאשר הדפנות. אוקיי, אני גם מחליק את זה טיפה פה בגלל שעבדתי עם זה, אבל בקרון הפינצ'ינג דואג לכל הטקסטורה וההחלקה, אז לא... אוקיי, עכשיו צריך לבחור צד כמובן, מהקדימה מאחורה. שניהם יפים, זה מאוד בעייתי. וואו, זה ממש קשה לבחור. זה יותר מסודר, יותר רואים את הפסים. לא יודעת, מה אתם אומרים? נראה לי אני אקח את זה, חבל שאי אפשר לענות פה, זה היה נחמד להתייעץ. אוקיי. אז אני שמה את זה בתוך הקערה, ועכשיו אני מתחילה ללחוץ
את הדפנות פנימה. זה יושב לי איפה שאני רוצה. זה לא יגיע עד למעלה, בחרתי אחת שהיא לא תכיל את כולו. אני משתמשת בה רק בשביל תבנית, ואני מתחילה עם פינצ'ינג מסורתי. לוחצת ומסובבת את הכלי. לוחצת ומסובבת את הכלי. אם החמה רך מדי והוא נדבק לי ליד תוך כדי, אחד מהדברים שאני אוהבת לעשות זה להשתמש בניילון הנצמד, לקפל אותו פנימה וללחוץ יחד איתו. ללחוץ יחד איתו זה ממש כיף. אני מורידה אותו, כל פעם לוקחת מקפלת אותו אל הדופן שאני רוצה, ולוחצת יחד עם הניילון. זהו. אז ככה אני עוברת עד שהכל דק, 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 כל פעם מטפסת עם זה, עד שאני מגיעה לאובי שאני רוצה, וזהו. ככה נוצרים הכלים האלה. זה כל הטריק. אני אוהבת דק, אז אני עושה מאוד מאוד דק. זהו, מקווה שנהניתם ושיהיה בהצלחה.